אבא הורס את הבית. הופה. גם אני רוצה לתת איזה 1, 2, 3, 4. בואי. הוא עדיין מצלם. קחי כפפות. לא צריך. קחי, תקלף לך קולה. כל האור. זה כפפות חמות. אני לא אצליח להרים את זה. עם איזה צד? עם השפיץ? תעשי מה שבא לך. לא, אני שואלת. מה שבא לך, תני. טוב, לא מספיק. טוב, תודה. תודה. התייבשת? כן, הרבה זה הדבר הזה. אתה בא מרחוק ואין לי את הכוח. יאללה, תשאירי. חשבה שזה קל, הילדה שלי. זה קל, אבל... הנה, נפל. תראי מה זה, זכוכיות יש שם. אולי נמצא פה איזה זהב משהו בתוך הקריה, כד מלפני 100 שנה. איזה יפה. זה נשמור אותו. באמת יפה, מאמי. את יודעת כמה שנים הוא פה? איזה חבל. נשבר מקריסטל. תביא, נדביק אותו. מה זה מאמי? קחי, תחזיקי. איזה יופי. איזה קאט של פעם. ככה היו שמים את זה ככה בקיר כזה. כן. טוב, עוד משהו? לא יודע, אולי פתאום נמצא אוצרות. כוסות. בטח היה איזה בקבוק. היה, כן. טוב, עכשיו אסור לעמוד פה מלמטה. זה חזק, יאללה. ביי.